קצת לפני מושב נווה מפתח. לולא השלטים קשה היה לזהות את הצימרים של משפחת בר. 4 מבנים מצוידים היטב, מפוזרים בתוך פרדס שהכזיב. רוב חיי התעסקתי חלק מהזמן בחקלאות, ואני אחרי 6-7 שנים של טיולים ושהייה בעולם במספר ארצות, וכשרכשתי פה משק והפרדס, לא היה הכנסה מהפרדס, חשבתי על איזשהו מוצא שיהיה גם כלכלי והכנסה וגם משהו מהנשמה שיהיה נעים איתו. המקום שנמצא בראשית דרכו כבר מושך אליו משפחות ונופשים המחפשים שלווה בטבע במרחק קצר מהבית. העירונים שחיים בקומה השלישית עם הרעש, עם הזיהום של העיר, יוצאים לפה, מגיעים פה מיום ועד שבוע ונמצאים במקום, הם אוהבים את המקום. אנחנו רואים משפחות שחוזרים אלינו פעם שנייה. ישי זנדני ממושב ינוב עבר תהפוכות רבות בחייו עד שהקים לפני כ3 שנים מפעל זה לספות ומזרונים. החל במטע קליפים ועד לול לעופות. לצערי, לפני 3 שנים מצב החקלאות היה גרוע מאוד, הרווחיות ירדה פלאים ולא השתלם לגדל. חיפשתי אלטרנטיבה שאני אוכל לנצל את המבנה העצום הזה שהשקעתי בו את כל חסכונותיי. עם עוד כ8 עובדים הוא מייצר ספות ומזרונים איכותיים המתחרים בחברות הגדולות בתחום, אך עדיין מבכה את מצב החקלאות. חבל מאוד, מאוד חבל. היה יותר נעים לעסוק בחקלאות. אני ישר מהאוניברסיטה הגעתי פה כבן ממשיך כדי להרים פה את המשק, והרמתי משק לתפארת, ולצערי הכל קורס לנגד עינינו בשנים האחרונות, ועל כך חבל מאוד. גם אני מייצר וגם משפחתי מייצרה על כך. כמעט ולא קיימת כניסה למושב שלא מקושטת בשלטים המפרסמים את העסקים הפועלים בו. גם עידית ממושב אמונים, לאחר שנואשה מגידול ורדים, חיפשה עיסוק אחר לפרנסתה. אבא החליט שנתעסק עם פרחים כמוהו בדיוק. אז היו תקופות יפות בזה בחקלאות, והוא חשב שזה ילך, אבל זה לא הלך. ופשוט נאלצנו לעשות הסבה, בני הלך לעבוד בחוץ, ואני חיפשתי לעצמי את התעסוקה. במושב אין שום חנויות, הכל כאילו אנחנו תקועים פה, וזאת המטרה הייתה, לעזור לאנשים. מי מגיע לכאן? איזה לקוחות יש לו? כל האזור בעצם, וזה עובר מפה לאוזן וזה ממשיך הלאה לרחובות, לגדרה, ראשון אפילו והרצליה. למה, מה נניח החנות שלך יותר אטרקטיבית מחנויות שנמצאות בדרך? המחירים, פשוט זול. במועצה האזורית באר טוביה מתעוררים היום לתופעה. עדיין אין מי שיכוון את החקלאים לעיסוקים אחרים, אך מנסים למצוא פתרון שיטיב עם כולם. פרנסה בכבוד מבלי להרוס את איכות החיים. אנחנו מנסים להיות חלוץ באיזשהו תוכנית פיילוט שבה אנחנו מייצרים בכל אזור המועצה מקבצים של תעסוקה, של אזורי תעסוקה חילופית. כל 3-4 מושבים יהיה להם אזור מקבץ ביחד. האזור הזה יהיה קרוב למושבים עצמם, על אם הדרך, קרוב לתשתיות קיימות, אבל לא בתוך המושב. לא לפגוע באיכות החיים ואיכות הסביבה. שיהיה אפשר שהחקלאים ימשיכו לחיות בטבע באיכות החיים שהם אוהבים ורוצים. משפחת פישר מהערוגות מצאה את שביל הזהב בין החקלאות לבין עיסוק המביא פרנסה. לצד גידול ענבים ותבלינים לייצוא, הקימה תמי מכון פיזיותרפיה המושך אליו מטופלים מכל האזור. באים הנה אנשים אחרי פגיעות קשות מאוד של תאונות דרכים, אחרי ניתוחים, אחרי שברים רציניים. וזה פשוט נותן סיפוק לראות איך הם באים על קביים ויוצאים בהליכה. אני אוהבת את החקלאות, אני אוהבת לצאת בבוקר, להריח את הריח של פריחת הכרם. הייתי מאושרת אם הייתי יכולה להתפרנס מהחקלאות, גם, חוץ מהפיזיותרפיה, למרות שאני מאוד אוהבת את המקצוע הזה. שאלתי את החקלאים לשעבר איזו מנחה היו מעלים היום לבית המקדש באם היה קיים. אולי סידור פרחים יבש שאני עושה, כי אני גם עם זה מתעסקת. אני אביא את פרי ביקורי פה, אשכולית אדומה, בחור ביקוריך לבית המקדש. בזמן כתיקונו הייתי מביא פרגית יפה, צחורה,
לצערי, עקב הנסיבות, אני ספה לא יכול להביא לשם לבית המקדש. אתה יודע מה? הייתי מביאה את כל המטופלים הקשים שלי, כאלה ששיקמתי אותם במשך 1.5 שנתיים. הייתי עושה מהם טנא אחד גדול ומביאה אותם.